עומר, חשבתי שאתה ילד של קילים, לא ילד של בריחות. מה זה קשור? מה בזה קשור אחי? אתה... אבל אנחנו... איך אתה מנצח את הילד של קילים או ילד של בריחות? אין פה אף אחד. אבל אתה מבין שאנחנו לא ננצח את זה? קודם תן לסיביות, מה עם לפרוץ אנשים? אני אומר בואו ננסה להביא ווין בשביל סרטון, אבל זה לא אומר שאנחנו חייבים להתמקד בזה כמו לא יודע מה. אפשר גם קצת ליהנות. איך, איך? אם אנחנו נהנים, נוחתים פה סקוואד אחד, סבבה, זה מספיק. כרגע זה מספיק. אבל אתה יודע, גם סקוואד יכולים להרוג אותנו, זרוק לי מיני אחד, אומר. סבבה, גם סקוואד יכולים להרוג אותנו, אבל יש סיכוי הרבה יותר קטן, למה? עדיף מאשר להילחם על איזה 12 אנשים. עומר ואני, אנחנו... יש לנו סקינים טובים ומפחידים. אחי, זה סתם חבן. כאילו מי, אנחנו קריפי, מלא. וואי, למה אתה בא אחריי אבל? תביא את הפעם. לא. אוקיי, ביי, יצאתי. יו, יו, כך, כך. תביא מיני. לא, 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 תביא מיני. מה, זה היה צ'סט שלי? איזה צ'סט שלך? אתה בא אחריי לכל מקום. לא, מה אתם רבים כל הזמן? תראו, אני הולך בבית אחר, מי כועדת אותו בית. כן, בוא תראה לי טופס בעלות. אבל זה טוב שאנחנו בבית אחד, כי אנחנו לא... תראה לי טופס בעלות. מה הקשר אחי? למות אם היה פה אנשים בסדר היינו כולנו בבית אחד. אבל יש כאן אנשים. אין כאן. יש שם סקואד. הם נחתו בדשאר, כי הם יבואו אלינו ואנחנו פשוט ניקח להם את הסקר מיפיק ואת הגרפלן. כבר אומר אני עם הסקר. אני עם הדר... אני עם הזה. עם הגרפלן. היית עם הגרפלן במשחק קודם אומר. לא, זה לא היה משחק קודם, אבל זה לא רע. משחק קודם, לא יודע, היה משחק אחד שהיית עם הגרפלר, אוקיי? אל תתחכם. זה לא הייתי אני. כן, זה לא היית אתה. אתה זה שמביקה, אתה זה שחפרת לי לרמות. תביא לי את הלידר של לאגים. קח את הלידר. לא יודע למה, יש לי לאגים פשוט. אם אתה מקיק אותי, אני שונא אותך ואני לא מדבר איתך בחיים. אני לא אקיק אותך, אני לא אקיק אותך. וואי, אני מפחד. די. נו באמת, מי הרס פה? יש לי דיליי, כאילו. לכולם יש דיליי. למה? לא יודע, דיליי במה, מאיפה אני יודע? יש לי טקטיקה כחול. אבל אין לי לא. רק לך יש את זה אז. לא, אמרתי, יש לי טקטיקה כחול, אני לא צריך, זה מה שאמרתי. ביג שילד. מישהו רוצה גרנייד בוטים? טקטיקל כחול, כחול! יש שם עוד טקטיקל כחול. וואו, באמת שזה פיקקס טוב. סליחה, סליחה. למה שהמור הזה יקנה לך את זה אבל? איזה פרייר. מי? מאור? כי מאור הוא גבר, יש לו 2500 V-Bucks. הוא פרייר. היית, אתה יודע, אם לא היית רב איתו, יכול להיות שהוא אולי היה נותן לך גם, הוא גבר. גם קוקו היה יכול לתת לך, קוקו קנה לי סקין ב-1500. קוקו לא אמרתי בסקין. הוא קנה לי את הליצנית, שהיא מה זה יפה. יש פה מסוק. מסוק, הנה, הנה, הם באים. אמרתי לך. אחי, הם גברים, הם גברים. מה זה קשור, אבל תבין. ברור, אז בוא, אתה תגיד אם פיסיק יביא לך את הסקין ב-500, הוא גם יצא פרייר? אבל מבין, אני עושה... את הפיקקס, סליחה. אבל היא מחזיר לו את הוויבאקס. איך בדיוק? מסיים! לא יודע, לא יודע איך, אבל בסדר. משימות! משימות פסיק, משיגים איזה פיבאקס. אתה כאילו עוזר לו במשימות, אני יודע, אבל אתה כאילו עוזר לו במשימות. לא עוזר לי! יש לו משימות של פיבאקס, הוא נותן. עשית את המשימה היומית שלך? שתיק. אתם כל יום נכנסים כאלה, יש לי את המשימות האומית שלכם. לא, אני לוקח כל יום, אני נכנס כל יום רק בשביל... אני לא, כן, גם אני, דיילי. אני כל יום, זה כמו שהוא עוד הייתי. אני עוד מעט ביום ה-448, וכל 112 ימים מקבלים 800,000 ויבאקס. אני ביום ה-600. אז כמה מקבלים ביום ה-448, אתה זוכר? אני עוד איזה שבועיים שלוש ביום הזה. נראה לי 800, לא יודע. אתם יודעים שאם הייתי... כל יום הייתי איזה יום 2000, הייתי איזה יום 2000 ועכשיו אני רק יום 200, אתה יודע איזה כיף זה save the world שאתה קונה על ההתחלה, אתה יכול לקבל 1000 V-Bucks על ההתחלה כליל. אנשים, בן אדם חוצב פה. למה אתה צועק? דו, אני רואה פה. אני לא יודע, אין לי כזה טוב.
הוא אשכרה פגע בי. אין לו שילד, אין לו שילד. לאחד אין שילד. אני לא קרוב אליכם אבל... פז. לאן זרקתי את הסיפור? אבו 24, תשפו. זה בוטל סימון, לא רואה את הראש. וואו, זה הקרב הכי חונק שאני מכיר. קרב ויירים, זהו, זה הקרב הכי חונק שאני מכיר, קרב ויירים מהצד. אני בא להם. לא, הקרב הכי חונק זה קרב סנאגר. הם אשכרה בורחים, אחי, תראה את הנגרות הזאת. ברור, ניסיתם להביא לי לייזר, אה חבר'ה, אני לא כזה טיפש. אשכרה אחי בורחים, תראה. וויט, חטא. פרצו. 24 וויט, טוב. מפיל אותך. איזה נגר. 27 שיל, עד 27 שיל. אחי, הוא אשכרה בא לי מטריה, איזה גרוע. בלי פינושים. איזה גרוע. מת. למה שאתה שמתי אבל? אחי, די, למה מוצאים את המטריות, את החרבות? זה חרה של דבר. זה רק הורס את המשחק, זה לא כיף. בדיוק כמו הלייטסייבר. זה לא כיף לשחק ככה כבר, אני שונאת... אני אוהב את אפיק גיימס, אבל קצת שונא אותם. הם הורסים את פורטנייט. לא, הם שיפרו את פורטנייט קצת. אתה בטח אוהב את פורטנייט, אבל לא את אפיק. תביא את המדקיט שם. היה שם מדקיט. לא רוצה להתקרב לחרב הזאת, זה רק הורס לאנשים את המשחק. חבר'ה, קודם שכחתי להשוויץ לכם, אבל עכשיו אני אשוויץ לכם. פתחתי קודם תיבה ויצא לזכר לזה. פיסטיק, אתה יודע, יש לי... לא נכון, פיסטיק, עכשיו לקחת אותה. עכשיו זה עלה לי לראש כשפיסטיק אמר פתחתי, תקשיבו, פתחתי שרה דיסקורד, אני אשמח אם תלכו לה. מזל טוב, תתלנן, יש לך זכות. בן אדם בוגר. אני לא רוצה. כל עוד יש לך פחות ממאה, כל עוד יש לך פחות ממאה, בנדג'ים. בנדג'ים, אני שם בנדג'ים. ליאור, תביא את הלאנץ' בגלל זה. רגע, אני גם יודע לשים לאנץ' אחי, אני לא כזה מטומטם. לא, אבל זה כל הקטע, תביא את הלאנץ', לא מה שאני שם. יש שם רובי בנדג'ים, אל תיגעו בו. עוד מעט, רגע. זרוק את הלאנץ'. איך אני זרוק את הלאנץ'? נו, תעצור, ותזרוק. איזה חמוד עומר. כך. אל תבנה, חכה לי. אבל למה אתה מציק? לא בניתי. תביא את הרובה בנדג'ים, נו, אבל אתם בקושי צריכים, אני כן צריך, יואו. אני גם צריך, תביא אחד. יש לך פה אחד טעון. אופס, יריתי עליך. זה לא היה מקוון, אבל תודה. טוב, אז חבר'ה, בזמן שאנחנו עושים לוט ומחפשים אנשים, אשמח אם תרדו למטה ותיתנו סאב ולייק ותפעילו את הפעמון. זה באמת עוזר לי, חבר'ה, ושיהיה לכם המשך צפייה מהנה, יא אחים. מי זה? צופה שלי, כפיר בנישו. למה זה נכון? לא, עוד מעט אני אתחיל היום. רגע, זה מתאים לי את השאלת כי היופי, זה מתאים לי. למה אני בלגיד? אני אשכרה אפס קילים, כולם אפס קילים. לא, אני שתיים. הרגנו סקואד. כאילו, אתם הרגתם. זה מראה לי שאנחנו אפס קילים. יופי, כן, גם לי זה מראה שאנחנו אפס קילים. תראו, כדאי עם אפס קילים. הבאתי לך את הלאנצ'פד כי חשבתי שתשים אותו ואתה לא שם אותו. באמת. כי אנחנו קרובים לזון, למה שנצטרך את הלאנצ'? לא יודע, אחי, למה אנחנו לא שוחים בנהר מהחוטומבות? אתם דפוקים, אנשים אבל, צריך להזכר. אני בא אליו. נוק. הנה גן חולש. וואו. מתו? כן, יש כאן ביג ו... לוט שלמטה! אני פול עץ! אני צריך. יש כאן עוד סקאר. תקשיבו! יש לי SMG והוא לא צריך? יש לי... למה לא אמרת לי? לא, יש לי. מה אתה רוצה? בא לי במשחק האחרון של הבטל רויאל להיום. לא להיום! של הבטל רויאל... לעכשיו! יש שם סקואד!
חכו, חכו, לא ללכת אליהם. יש לי באמת קיט אחת שאני נראה לי שם אותה, כי אני לא... יש לי פוקץ, תביאו לי כדורים לרוקט, זריז. אין לי. אין לי, אני 77 כדורים לסקר, תביאו לי קצת. אין לי כמעט כדורים. כך, כך. אל תיגע, אל תיגע, אל תיגע, יופי. אני אפס... בוא לפה, ואופי, אני, אנחנו טופ שמונה, ליאור. בכדורים לסקר, לרוקט. אני זה ליאור, קרא לי קפוצ'ינו. לא, אבל אני קורא לאח שלך, אני קורא לאח. תקשיבו, מה רציתי להגיד? לא יודע, אני לא רוצה, לא יודע מה. שקט, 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 שקט. אסור לדבר. אסור לדבר. כן, המפקד אומר. לא משנה, אתם יכולים לדבר כמה שבא לכם, יש לי על המסך, אבל בלי לצפות. יש לי חבר, אוקיי? שהוא מאה... יש לו חבר. חבר, תשמע. יש לו חבר. למרץ לי שלוש צפים, למרץ לי שלוש צפים. תקו שנייה, תקו שנייה. נו, נו. הוא היה מאה סאבים, אוקיי? והוא עכשיו 180 סאבים בגלל שהוא כל יום עושה לייב והוא כל יום שמתפשב. אתה יודע, נכון אלקסוס, זה שרצה לעזור למשרתים. יש אנשים שצפים בי, יש אנשים שצפים בי. אבל יש אנשים, בואו, נו כבר, וואי. נכון, עומר, עומר, נכון אלקסוס זה שרצה לעזור למשרתים? עוד לפני שהוא התחיל לעזור לי, הוא היה מהסאבים, תוך שבוע הוא הגיע ל-400, רק בגלל שרתים פרטיים והפרסים שהוא עושה עליהם. בגלל זה אני כל כך רוצה שרתים פרטיים. ואפי גיימס עדיין, אני שלושה ימים, ארבעה ימים הם עדיין לא ענו לי. בטח בגלל הקורונה. אני מחכה כבר חצי שנה לשרתים שלי ועדיין לא קיבלתי. הם עוד לא ענו לך. יש לך אלף סאבים במה? לא, יש לי אלף עוקבים באינסטגרם, אז שלחתי להם הודעה וזה... למה שלי יש 1,000 עוקבים בפייסבוק? לי יש 1,000 עוקבים באינסטגרם. לא, חבר, זה לא... אמרו שזה לא עובד בפייסבוק. נראה לי. כאילו, אשכרה למה? איך לא פתחו אותה עדיין? הלנצ'פט שלי, הלנצ'פט שלי. אני אשכרה טופ 13... אתם מביאים לי את הכל, אתם מביאים לי את הכל חוץ... חומרים אני חייב, אני חייב חומרים, חומרים אני חייב, אין לי כמעט. אז ניסיתי כך תמוד. אני שם לנצ'פט לשם, לא אכפת לי. אני לא צריך תמוד, אני צריך סטון ומטל, אני צריך סטון ומטל. הלכתי ללמה, חברים! די, פיסטיק, תביא לי סטון וברזל. אבל למה שתבזבז ככה, למה? אתה יכול לקחת את העץ. אין לי, אני צריך סטון ורוד, סטון וברזל. תביא את הלמה. למה שתבזבז לנצ'פד, אחי? הוא יורד לי גם, הוא יורד לי חתיך אתן, הוא אין לי כוח אליו, באמת. בוא, קח את הלנצ'פד, כן. אבל יורד לי. אני בא אליך, עומר, איפה אתה? מאחורה, הם מאחורה. לא, אל תירה בהם, לא, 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 בוא לפה, בוא לפה. אין, הם עליי, הם עליי, הם עליי, הם עליי, אין. אין פה ביג, זרוק את הלנט, זרוק את הלנט, זרוק את הלנט. למה הפעלתם את הקמפייר? יש לכם ביג. לא. אני שם את המדקיט, אני לא מספיק HP. לא יצא מהלמה. אנחנו צריכים לפרוץ סתם. לא, לא, אתם צריכים לבוא אליי. לבוא אליי. איפה אתה עומר? מה אתם עושים שם שניכם? מה אתם? בואו נלחם, מה יש לכם? אל תמורכם. מה נלחם? אנחנו נמות, מה נלחם? הם טובים רצח. אחי, הכותרת צריכה להיות המשחק הכי חונק ששיחקנו בו. כן. הומור, לא מצליח. לא אחי, זה באמת יהיה כותרת ללייב. תקשיבו, זה קרב של כל האנשים, זה קרב של כל האנשים. לסרטון שאני... שכנראה, כנראה, כנראה. אני הולך לרחפן. אבו 24 השיל? רחפן. עוד 24? איפה האנשים? לא הבנתי. לא הבנת? הבנתי, הם שם, הם שם. אשמח לרוקטים אם יש לכם. אני מחפש ביג שילד, ואני לא מוצא. וואי, מה אתה צריך ביג? אתה מספיק אם יש כאן צ'סט, יא טומבל. אני צריך את הביג שלך, אחי. אין לי אבל. זה בדיוק. וואו. טוב, אולי בואו נעזור לאופיר, למה הוא ימות בסוף. אני יכול חיים, בבקשה? אתה יכול לחפש בגוגל. סתם, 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 סתם. וצחוק, וצחוק, פיסטיק, וצחוק. בסדר, תקשיבו, יש שם מישהו על ההר, יש מישהו על ההר שדפק בסנייפ. אבל זמנתי חמץ. יש שם אנשים ששמים מילים. מישהו רק עוד משאר. יו, נו, אתם כל שניה מוצאים את הראש שלכם, אופיר, אני זו... יש לך מיני. תפסיקו להוציא את הראש שלכם, יש להם סנייפר. אל תהיו טומבות. תפסיקו להיות פחדנים. יו, מה אתם עושים לוט? מה אתם עושים לוט? אנחנו לא עושים לוט, אני שם את קיט.
עומר, עומר עושה לו, מחפש ביג של, לא מספיק לו אילים שיש לו. אין לי, אני וואן שוט של לוי סנייפר. וואן שוט של לוי סנייפר, אם לא תוציא את הראש שלך כמו טומבה, לא יפגעו בך. לא הוצאתי אבל. יופי, אל תוציא גם. שברתי שילד אחד. יש פה צ'סט מאחורה. בואו אנחנו נלך אליהם מאחורה, עומר, בואו אנחנו נלך אליהם מאחורה. אני אתכם. יש כאן לוט. דאג. מה שקרה בקרב, האנשים האחרונים. עזוב את הלוט, בואי אליהם, עומר. אין שם אנשים, בוא. רגע, אני צריך חומרים. זה האנשים האחרונים, נו בואו. תביא את הדגים. תביא את הדגים. אבל אני צריך חומרים, אחי, אני צריך חומרים. אני פול, אני פול. לא, כך, יש פה 300, לא משנה, בטעות לקחתי. לקחתי, חכה. עומר, ידבה. יש פה 600. בואו כבר, בואו תלם עליו, בואו. איפה אתה? לא! ג'י חברים יקרים, כל מי שפה...